שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם אלינו. אנחנו כל כך מתרגשים שבאתם, מזמן לא היינו פה, מזמן לא היה שבוע נורמלי, יום העצמאות, יום הזיכרון, יום השואה, יום הזה, זה, נגמר. עכשיו אנחנו פה מראשון עד רביעי, יום חמישי לקט, רבותיי, כל הברדק נגמר. אוקיי, בסדר, טוב. קודם כל, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, ואני רוצה להראות לכם מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא! תודה רבה, ערב טוב, ערב מה טוב. מה קורה? בסדר, חבול, אני חבול. למה? עשינו היום שיירה של מעל 150 רכבים לכיוון בגץ מלטרון, והמשטרה פיזרה אותנו, וכשהגענו לבגץ לא נתנו לנו להפגין מקרבת המבנה. איזה יום קשה. דווקא לשמאל נתנו שבוע שעבר להפגין שם. בטח, הצטערנו שלא באנו עם חולצות מיליציה כזאת של הדגלים השחורים של אהוד ברק, היינו עומדים ככה, ואז אף אחד לא מדבר עלינו. וואלה, ככה לא שמעתי עליכם, היה לזה עד בתקשורתי? כן, היה לזה, אבל כרגיל, בונקר, אתה יודע. שלושה שמאלנים עושים הפגנה, זה פותח מהדורות, וכשהימין בא ומדבר, אז עושים בונקר. טוב שיש את התוכנית שלנו פה בשביל שיש לך מקום לבכות ולהגיד, בואי נה, איזה עניפה, עניבה דפקו לי משהו. איך היא זוהרת פעם. כן, מה זה? פרוז'קטור, אורי זקי! רגע, יש לי, אני לא יודע אם זה, אתה חוגג יום הולדת בתאריך העברי, נכון? היום עברי. מזל טוב! מזל טוב! תודה, באמת לא הייתם צריכים. יוד בייר או תת בייר? תת בייר. תת בייר, אז האמת שעכשיו זה בדיוק יוצא, אבל למה מה? תפסת אותו. לא, כי עכשיו הייתה כבר שקיעה. לא, עכשיו יוד בייר. לא, עכשיו יוד בייר, היום כאילו מה שהיה. בסדר, אבל עדיין מזל טוב, יום הולדת שמח. תודה, תודה, תודה. תודה, באמת לא הייתם צריכים. הלועזים היה כבר ב-27 באפריל. בסדר, נו, אז פעמיים. זה מצוין. כן. יום הולדת שמח. כן, חוגגים. צופים, בטוויטר. חגגו, חגגו, מזל טובי, וזה... אתה לא בטוויטר, אתה לא מבין מה קורה איתך. אני נכנס לטוויטר... צבי אשכנזי יחל עם מזל טוב, חבל לך על הזמן. ברור שאם לא אשכנזי, מי יחל לך אשכנזי? הוא עכשיו ביביס מספר אחת, מה? באמת? גבי אשכנזי? לא גבי, צבי, צבי. צבי אשכנזי... זה שחותם צבי, תודה צבי וכל זה. כן, הוא איש נחמד מאוד. איש נחמד מאוד. לא, אני מכיר אותו, אני קצת מכיר. לא להגזים. אוקיי, תראו, שלזינגר תכף מצטרף אלינו בביתו המסופן בפתח תקווה. שלזינגר, תתאפס, תתחבר, בסדר? תלחץ על פליי כמו שצריך שם שכתוב בהוראות של המחשב, אנחנו כבר נהיה איתך. מישהו רוצה עוד להגיד משהו לפני שאנחנו מתחילים, לפני שפוצחים בשידור? לא, תן לי פטיש, בוא נתחיל. אין לי פה פטיש, לקחו לי את הפטיש. מאז שעברנו לירושלים, לקחו לי את הפטיש. טוב, רבותיי, בואו נתחיל את כל העסק. בבקשה. אולי באופן יותר קונקרטי מהדור. אני באופן מאוד קונקרטי אומר שאני חושב שבית המשפט הזה לא צריך לדון בשאלה מי ראוי להיות ראש ממשלה כאשר יש רוב של חברי הכנסת שהם קובעים את הדבר הזה לפי שיטתם והצבעתם ובהתאם לסמכות שנתן להם המחוקק. בסופו של דבר כל הרשויות פועלות מכוח אדוני המחוקק. אדוני טוען שזאת איננה שאלה משפטית? אני טוען שזו שאלה שהיא איננה שפיטה. זאת איננה שפיטה. שאלתי את אדוני, אדוני טוען שזאת לא שאלה משפטית. אני טוען שהחוק לא נותן לבית המשפט הנכבד סמכות להתערב בשאלה הזו. זה סוגיה אחרת. יש מחלוקת האם מלוא כל הארץ משפט, שזו הגישה של השופט הרן. לא, באמת, באמת. לבין השופט אלון, שהייתה לי הזכות להיות מתמחה שלו, אז אני חושב שזה לא רלוונטי כל כך שאני אומר מה אני חושב. בית המשפט הנכבד קבע שמלוא כל הארץ משפט, אז אומרים שהכל משפט... בית המשפט לא קבע מעולם. אמר אבל אמירה כזאת. מעולם לא. אמר, אבל לא אמר, הוא אמר. מעולם לא, עורך דין רבנו. חבל, חבל על הטיעון הפופוליסטי הזה. תענוג. תענו, קודם כל מצלמים את הדיון, אנחנו רואים את הדיון, רואים את נשיאת בית המשפט, רואים את זה. רואים את החרפה. דבר, אני רואה את זה דופק לי הלב, אני אומר לך את האמת. אדוני טוען שזה לא משפטי. לא, זה לא שיפוטי. יש חוק, זה כל כך מטורף. תראה באיזה עולם אנחנו חיים. רק אתמול, קואליציית 61 שלא רצתה לממש את זכותה להיות ממשלה, עשו חוק פרסונלי, קידמו חוק פרסונלי לשנות את החוק, כדי שיהיה אפשר להפיל את נתניהו, כדי שבאמת... לשנות חוק יסוד. כן, כדי שכאילו נאשם בפלילים לא יכול להיות ראש ממשלה. כלומר, הם יודעים שזה החוק, כן? ועכשיו, זה לא מסתדר לבגץ, שפעם שנייה ושלישית ועשרים מתערב. אוי, זה נקודה נפלאה מה שאתה אומר עכשיו. עכשיו, מבין איזה יפוך, אבל עכשיו כולם לא מדברים על זה. אדוני טוען שזה לא משפטי? תעצור. רגע, מה זאת אומרת? קודם כל, זה לא הגיע לבית... זה לא הגיע לחקיקה. והוא הביא פה וורט. הוא הביא וורט. הוא אומר, סליחה.
אם אפשר, הוא יכול להקים ממשלה, אז למה אתם רוצים לשנות את החוק? הרי כל השינוי חוק יסוד של האופוזיציה שעברו, שרוצים לשנות, שנאשם בפלילים, לא יכול להרכיב ממשלה. תענה לי בבקשה, מרזקי, אל תתחמק. אני לא אענה לך, קודם כל, הלב שלו פועל כשהוא רואה את הדמוקרטיה. הוא רואה דמוקרטיה בפעולה, הוא רואה את הרשות השופטת בפעולה. זה לא דמוקרטיה. זה גורם לו ללב לפעול. זה דמוקרטיה, זה גורם ללב לפעום בגאווה. ואני אומר לך מראש, אני מעריך שבית המשפט לא יתערב בהחלטה של הכנסת. זו הערכה שלי, הייתה מלכתחילה, ויחד עם זאת, אני גאה שיש לנו בית משפט עליון. למה אתה לא עונה למה שהוא אמר? זה וורט נפלא. מה שהוא אמר, זה הייתה מחשבה, עכשיו אנחנו גם יודעים בדיעבד, שזה סתם תירוץ של גנץ בשביל להיכנס לממשלה. לא חוקה כזה חוק, אפילו לא הגיע. אל תתחמק, לא הגיע כזה חוק. שנייה, תן לי לתפוס אותו, תן לי לתפוס אותו עם הפנסים בתוך התדעה שתופסים. גנץ בזמנו כחול לבן, שעוד הייתה מפלגה אחת. אם הוא יכול להרכיב ממשלה מי שיש לו... הם דיברו על חקיקה מהכנסת הבאה, לא מהכנסת הזאת. זה מה שהם דיברו. לא, אבל בסדר, אבל מה שהוא טוען... זה שהם רוצים לשנות את החוק, כאילו... מי רוצה לשנות את החוק? כל העניין היה לשנות חוק יסוד ממשלה, שנאשם בפלילים לא יוכל להרכיב ממשלה. נכון, מהכנסת הבא. נכון? מי אמר שאי אפשר לשנות את החוק? אבל לכאורה הם טוענים היום בבית המשפט שנאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה, אז למה לשנות את החוק? אז חלב או בשר. קודם כל, זה לא אותם אנשים. מה זאת אומרת? אבל זה אותו בגץ. יש לקונה בחוק. יש לקונה בחוק. יכול להיות שבית המשפט... סביר להניח שהוא יפסוק. בית המשפט, מה שקורה היום, הטענה היא כנגד חבר כנסת... שכוח. זה שום שכוח. זה שום שכוח ולא חזק וברוך, זה כלום. יש היום לקונה על חבר כנסת, ואמרתי את זה פה באולפן הרבה מאוד פעמים. האם... זה לא כתוב, החוק מתייחס לרוב שממשלה מכהן. אוקיי, תודה. אומר נציגו של נתניהו, קל וחומר. תודה רבה, תודה. מצטרף אלינו מביתו בפתח תקווה, יהודה שלזינגר, המכונה שלז. שלום לך, אל תסתכל, אני פונה אליך, תסתכל אליי, חמוד. מה קורה, מה העניינים, יהודה? אולי הוא לא שומע אותנו? הוא לא איתנו. שלום חברים, שלום. שלום. דבר, בן אדם. כן, אתה שומע אותנו? אתה בפוקוס? כדור הארץ, שומעים אותי? כן. יופי, אני מציע שגם כשהקורונה נגמרת, אז גם די, מספיק עם השטות הזאת של הזו. מה שלומכם, חברים? מה שלומכם? אני רואה שהתרגשתם הערב. אמרת מזל טוב לינון, יש לו יום הולדת. תשמע, הכל נפלא, ערב קסום, הכל מדהים. בוא דבר איתנו על מה שקרה היום בבית המשפט. תראו, קודם כל, אני נהניתי מהסיפור הזה, אני מודה, לא יוצא לי כל יום יומיים לראות את הדבר הזה, המון דברים הרשימו אותי, למשל, מי מסדר את החבר'ה, את השופטים כך שנכנסים, שחיות בדיוק באמצע, אז את הסחים, זה לא, לא, עכשיו ברצינות, באמת, בואו. תראו, אנחנו ראינו קרקס היום, אבל האמת שהקרקס הוא לא היה מצד של שופטי בית המשפט העליון, הקרקס היה מהצד של עורכי הדין. הרי כל העתירות האלה הם כדי שעכשיו אנחנו נשב פה בשידור ונגיד אליעד שרגא. עד שהוא לא יירגע, אליעד שרגא, הג'ינג'י החביב הזה, ויעשה את הפרובוקציות שלו מול בית המשפט. היצור, יצור, הוא יקרא לנתניהו יצור. מי אתה בכלל? חתיכת אפס. מי אתה בכלל שאתה תקרא לנתניהו יצור? מה זה הדבר הזה? מה זה השפה הזאת? עוד בבית המשפט העליון. לא, הוא לא בדיוק קרא לנתניהו יצור. אתה יודע, זה טיפה להוציא את הדברים מהקשרם. וזה מה שראיתי היום. מעבר לזה, אני לא יודע איך אתה... כאילו, איך בכלל צריך להתייחס לדבר כזה? יש חוק שאומר שראש הממשלה יכול לכהן, יש חוות דעת של היועץ המשפטי, שהוא יכול, השם נפסק בנחאות. אין לי מושג מלבד אליעד שרגא, מה היה הדיון היום בכלל, באמת. טוב, תראו, אני ראיתי את הדיון, השתדלתי לראות כמה שיותר. אי אפשר לדעת, אתה לא יכול להגיד בגלל שהם שאלו את השאלה הזאת, זה מה שהם יחליטו, אי אפשר לדעתי לדעת מה זה. הערכה שלי... שהם לא יפסלו את נתניהו. למה? בגלל שהחוק לא מאפשר להם לפסול את נתניהו. אבל מצד שני, הם מדברים היום על הלכת דרי פנחסי, כאילו היא עדיין קיימת, למרות ששינו את החוק. וכל הקומבינה שנתניהו עשה עם גנץ, ושהיה הדיון מחר, שזה פחד מהלכת דרי פנחסי, למרות ששינו את החוק. תסביר לי מה אני לא מבין. תסביר לי מה אני לא מבין. אתה מבין מצוין, כי ב-2001 הדקו את זה בגלל הלכת פנחסי. כלומר, הכל אמור להיות בסדר, הכל אמור להיות ברור. עכשיו, אל תהיה רגוע מזה שבגץ אולי יפסוק את הדברים הבורים מעליהם שלא אמור להתערב. עצם הדיון הוא חילול הקודש ברמת הדמוקרטיה. צריך לזכור פה, מעל 70 מחוקקים שאנחנו שלחנו להיות מחוקקים, נבחרי ציבור, הם עושים הסכמים קואליציוניים, וכרגע ממשלת העל של מדינת ישראל דנה בהאם מותר או לא מותר, אבל יש זה חוק. זה רשות שופטת בדמוקרטיה. הוא מדבר פה, ארז תדמור, לא האיש שהקים את הארגון הבזוי שלו.
שמדבר על זה שהם יפרקו את החונטה המשפטית, מדברים, מדברים כמו אחרוני המאפיה, תסלח לי מאוד. תשמע, רגע, אחרוני המאפיה. יש ממשלה בישראל, אגב, ממשלת מעבר. אני אתן לך לסיים. ממשלת מעבר שלא נבחרה ולא קיבלה. תתן לו עוד זה, תתן לו, אל תסלח לו. מה הטיעון? מה הטיעון? הדיון הוא... הטיעון, מה הטיעון? הטיעון הוא שבדמוקרטיה בית משפט יכול, שעותרים אליו אנשים, יכול לדון. מה אתה רוצה שיקרה? שהוא יפסול את נתניהו? אני לא אמרתי מה אני רוצה שיקרה או לא. אני... נתניהו נפסל בקלפי קודם כל. ואז הייתי רוצה... 62 מנדטים פסלו את נתניהו בקלפי. בגלל זה הוא הולך להיות ראש ממשלה. הוא הולך להיות ראש ממשלה בגלל שיש שם אדם אחד גבוה מאוד רק בלי עמוד שדרה ששמו בני גנץ. זו הסיבה היחידה, ובגלל שני גזענים, ושלא היו לו אלטרנטיבות, ושלא היו לו אלטרנטיבות, ושלא היו לו אלטרנטיבות, תודה רבה. אני רק רוצה, כי שיש באזר, כן, כי אתה, אם אין לך טיעונים טובים, אז אתה מקלל. קודם כל, שאל נעליך מעל רגליך, כשאתה דובר על אם תרצו, התנועה הציונית הגדולה בישראל, שמייצר יותר סיורים והפגנות, וסיועים למשפחות שכולות. תנועת חבנו, באמת. מפעל חינוכי ולאומי, שאתה לא מתקרב לציפורן של תנועת אם תרצו, אתה לא מתקרב, לא סתכלו בחיים שלך, ביחס אם תרצו, קודם כל. ודבר שני, ביחס לנושא, בסוף יש פה רוב המחוקקים בישראל, אין שום ניגון עניינים מבחינתו להתעסק בעניינים שקשורים ל... מינויים במערכת אכיפת החוק או למערכת אכיפת חוק אינה מקובלת על היועץ המשפטי לממשלה. טוב, סדר הדברים הוא כזה, בגץ הוציא צו נגד המשך כהונתו של דן אלדד כפי שההסכם הקואליציוני רצה. מנדלבליט הודיע היום שהוא לוקח את המושכות, שהוא בעצם עכשיו ממלא מקום, הוא בעצם גם יועמ"ש וגם פרקליט המדינה. הערב, אוחנה, אני מעדכן אתכם רק שתהיו בעניינים, כן, הערב אוחנה פנה לנציב, לנציב שירות המדינה, שירות המדינה, אמר לו, מנדלבליט לא יהיה מפרקליט המדינה, מי שתהיה זה ממלא מקום המנכ״ל, אין מנכ״ל של המשרד, יש ממלא מקום, ממלא או ממלאת, ממלאת מקום, היא תהיה פרקליט המדינה. בקיצור, רבותיי, אנחנו פה באיזה לופ בלתי נגמר ומלחמות של אוחנה במנדלבליט עד הסוף. אתה קצת עצבני, אני נותן לך עוד פעם לפתוח. אוקיי, אז אני רק אגיד דבר כזה. היועץ המשפטי לממשלה, רבים וחכמים טוענים שיש לפצל גם ככה את המשרד הזה לשני כובעים, לתובע הכללי וליועץ המשפטי. יש פה בעיה מאוד חמורה. עכשיו הוא גם מנחס לעצמו, רוצה לנחס לעצמו פרקליט המדינה. טוב שלא מנחס לעצמו גם להיות קיסר. זאת, אנחנו נמצאים בכזאת תרללת מבחינת המשפט הישראלי, שאני כל כך מקווה שנבחרי הציבור ישימו לעצמם נר לרגלם לרפא את המערכת הזאת. משבר אמון הוא כל כך חמור, ומנדלבליט, אני חושב שצריך לפרוש. מנדלבליט, גם כשהיו אליו טענות בפתח תקווה בזמנו, כביכול מהמחנה שלי וכל זה, אני כבר אז אמרתי, גם באולפן הזה, גם מקומות אחרים, אני סומך על שיקול הדעת שלו. מה שהוא עשה עכשיו באמת, חוץ מאוחנה, ששוב נכנס, מונה על ידי נאשם בפלילים, על מנת... אגב, אני רק רוצה להגיד לך, אתה אמרת, אבל כל המחנה שלך אמר היועץ המשפחתי, ועכשיו פתאום הוא קדוש. פעם הוא יועץ משפחתי, ופעם הוא קדוש. בוא נמשיך הלאה. אף אחד לא קדוש, יש רק, באמונה שלי יש רק קדוש אחד, והוא למעלה בשמיים. זה הכל. אין אף אחד קדוש, לא רבנים, ולא אף אחד לא קדוש. עכשיו, לגבי מנדלבליט, זה סתם הרי שטויות. הוא לא הולך להיות עכשיו ממלא מקום פרקליט המדינה, הוא הולך להיות בכמה ימים עד שתהיה הממשלה הבאה ויוכלו למנות ממלא מקום, ואני מקווה שבית המשפט יפסול את השטות הזאת, את חוק דן אלדד, שנותן חצי שנה של איסור מינויים, על מנת, זו הייתה התוכנית של הנאשם מבלפור והנציג שלו, אוחנה, שר משפטי שמעולם לא קיבל את אמון הכנסת, כן? לשים שם את השטול שלהם. מנדלבליט אמר שהולך להיות חצי שנה עכשיו. לא הולך להיות חצי שנה. זה מה שהוא אמר. ברגע שיהיה שר אחר, אני מבטיח לך שהוא לא יישאר. אז הבעיה היא השר, הבנתי. בוודאי, שתול, שתול של נאשם מפלילים. על זה הנביא בוכה, על זה הנביא בוכה. שתול של נאשם מפלילים שלא קיבל שוב את אמון הכנסת. זה בדיוק הבעיה. לכן בחירות אחרי בחירות אחרי בחירות זה לא טוב, כי זה מטרלל את החברה הישראלית. קודם כל, אין דבר כזה, הנאשם, הנאשם, הנאשם. הנאשם הוא חף מפשע, כל עוד לא הוכח אחרת. נאשם. אגב, אני רק רוצה להגיד לכם שהיום בדיון, הנציג, נדמה לי, גם של היועמ"ש וגם הנציג של ראש הממשלה, דיברו על כך שראש הממשלה יהיה לו ניגוד עניינים בתפקידו, והוא לא יתערב במינוי של אחרים. נו, מצוין, אבל מה זה אוחנה שונה מנתניהו באופן אמיתי? אוקיי, שלזינגר, בבקשה, כן. טוב, אני הצטרפתי רק עכשיו לדיון, לא שמעתי מה אמרו חבריי בגדול. אבל בואו... אתה בכלל מהמפויסים כאן, הקראתי. אני מפויס לגמרי. לא, אבל אני אגיד לכם את האמת. אני לא רוצה לדון לעניינה של הפרקליטות, ואנחנו כבר יודעים שהשופטים במערכת המשפט רוצים
בדיוק מה שהם רוצים וכל מה שאתם רוצים. השאלה מי הכיל את הטרול הזה, מי היה פה ואיפה היה, אולי מתן פלג יעזור לי, איפה היו אנשי הימין 10 שנים, איפה היה ראש הממשלה, איפה היו כולם, זה מפלטת שלא גילינו אותה מהיום. איפה הייתם? איפה הייתם? הייתם יכולים לשנות את הדבר הזה? איפה היו מנהיגי הימין? איפה היה נתניהו? איפה? אמרתי, איפה היה ראש הממשלה? אני, זה לא סחבק שלי, אני קורא לו ראש הממשלה, ינון. אתה צודק. ראש הממשלה נאשם הזה, כשהיה נאשם אחר ראש ממשלה, הוא עשה הכל בשביל להחמיר את החוק. אנחנו מדברים על זה שהוא לא טיפל במערכת, אורי. הוא לא רק שהוא לא טיפל, הוא רצה, היום הייתם קוראים לו... הוא דיבר על בית משפט מפואר, יש לנו בית משפט מפואר, אני לא אפגע אתם. הוא רצה, בעצם אני צריך לפנות אליך. אני לא אתן לפגוע בבית המשפט. הוא הצביע בעד חוק. אורי, שנייה. הוא הגן בגופו על בית המשפט, שעכשיו בית המשפט הזה יכול מחר לתת לו, סלח לי על הביטוי, בעיטה. לא, לא, נתניהו כמו הבדיחה הזאת על הצפרדע, שחשב שאם הוא יעביר את הקרב לגדה השנייה, אז הוא יצא מזה בסדר. הפוך, הוא הקרב. לא, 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 הוא הצפרדע. הוא הצביע בעד חוק, זה פרקת המדינה. שאמר, שני משלים שונים. לא משנה, אני אגיד את זה בצורה לא רבה. אפשר להגיד משהו? נתניהו... מי שהרכיב אותו על הנמר הזה, זה החברה הישראלית. נתניהו רוצה לשמור על המערכת, ונתניהו יום אחד יזכה כאחרון הדינוזאורים שרצה לשמור על המערכת. אז היה לנו צפרדע, הקרב, ראש הממשלה, עזוב, היסטוריה. היסטוריה לא כזאת מלפני הרבה זמן. 2008, בנימין נתניהו, יחד עם כל הליכוד, מצביע בעד שינוי חוק היסוד, שלא מאפשר לנאשם בפלילים לכהן כראש ממשלה. נרחיב עליו מחר, הוא הסכם בעייתי ביותר, משום שלמשל, הוא מבטל את מגבלת השרים. אין מגבלה יותר של כמה שרים אפשר למנות לממשלה. ויש חלוקה גם, תהיה חלוקה של שרים. לבוא ולומר, הרי כאן חלפה האמירה, אם יתברר שחברי הכנסת קיבלו טובת הנאה תמורת הפנייה לראש הממשלה, אנחנו נבטל את הפנייה הזאת. אנחנו נראה בה פנייה מושחתת. פנייה שלא ראויה לקיבוץ. ושם יש הרבה בהסכם הקואליציוני שמוליד את הפנייה, שהוא אבי הפנייה, יש המון הוראות שהן טובות, הנאה. ברור. איך קוראים למשחק הזה של הילדים שבונים קונסטרוקציות? יש לך את ה... לייזי? לגו? לא, לגו, כאילו, אתה בונה קונסטרוקציות וירטואליות, משחק מדהים, שכחתי את השם שלו. אבל תקשיב, זה מה שהם עשו שם היום, זה דבר מדהים. הוא עכשיו בנה קונסטרוקציה, שבעצם כל ההסכם המשפטי זה טובות הנאה, וזה מושחת, ולכן, זה מה שהוא אמר להם, עורך הדין פלדמן, ולכן... אז טובת הנאה, תמורת התמיכה שלהם והפנייה לנשיא שהוא יהיה ראש ממשלה, ולכן צריך לבטל את זה שהוא יהיה ראש ממשלה, את ההמלצה שלהם. נהדר. תן לי רק להגיד את זה במילים יותר פשוטות ממך, יותר פשטני. זה נקרא הפללה. אגב, זה הדיון מחר, הוא הקדים את המאוחר, זה מחר, כן. זה לא, זה אותו דבר אצלם, זה לא משנה, זה לא משנה. אז זאת הפללה של הפוליטיקה, כי כל הפוליטיקה היא עסקים ותן וכך, ואתה תקבל, וזה לגיטימי בין מחוקקים. עכשיו... זה עוד לפני שהתחלנו לדבר על מיצובישי, כן? בוודאי, כן. לא נזכיר את המיצובישי וכאילו, עזוב, זה בלי קשר. סתם הסכם קואליציוני. הוא אומר שהכל זה טובות הנאה, ובגלל זה הכל בטל, מושחת, ולראש ממשלה, והוא לא יכול להיות ראש ממשלה. אבל זה שקורא לזה גם טובות הנאה, זה, תראה, גם אני חושב שההסכם הקואליציוני הוא לא בסדר, וצריך באמת לבקר אותו. ואתה יודע מה? הוא לא מוסרי, ולכן אני החלטתי לא להצביע בבחירות הבאות לכאלה או לאחרת. זה שאלה מוסרית. מה אתה חושב על ההסכם הקואליציוני? מה שאני חושב על ההסכם הקואליציוני, שהוא לא טוב, ואני לא שמח ממנו. כי אני חושב שממשלה רחבה זה משהו שהוא יכול לאתגר מאוד בתקופת הקורונה. אבל, אל נבחרי ציבור, ואני בבחירות הבאות אבחר אולי לא להצביע להם. שזה מה שצריך לעשות. לא, אבל יש פה עניין של שינוי חוקי יסוד, ראש ממשלה חליפי. שלזינגר, תגיד לי אתה, סליחה, שנייה. שלזינגר, יש פה פתאום ראש ממשלה חליפי. משנים פה את סדרי השלטון במדינת ישראל. פתאום יש לנו שני ראשי ממשלה, פתאום פה כל מיני דברים מוזרים. אז תסביר לי אתה, מה אתה חושב? סליחה, תן גם לשלזינגר להגיד משהו. תגיד להם, מה? כן, שלזינגר, אתה עירני? אני שומע אתכם בקיטועים, אני לא שומע את כל הדברים שאמרתם, אז אני כאילו כל פעם נכנס ככה בחלק מהדברים. אבל תשמעו, הסיפור הזה, אני לא מתייחס כל כך למה שאמרתי קודם, אבל הסיפור של הרכבת הממשלה מחר, הוא בעיניי הדרמה הכי גדולה שיכולה, הדרמה הפוליטית אולי הכי גדולה, גם כי אנחנו באמת כבר מגיעים לקצה, ביום חמישי צריך להציג ממשלה, ואם לא, אז יש בחירות. גם כי במקביל יש את הלוז של הכנסת, ששם יש הגשה של 9,400 או 9,300 הסתכלות,
הזכויות שגם את זה צריך לעבור, וגם בגלל מה שאנחנו שומעים, און רקורד ואוף רקורד. און רקורד אומרים בליכוד חד משמעית, ברגע שיהיה התערבות של בג"ץ, לא משנה בכל סעיף הכי קטן שיש, אנחנו נבוא מבחירות, אוף רקורד, ברור לכולם שזה לא יכול להיות ממש, אלא זאת אומרת, אם יהיה על ראש הממשלה החילופי, זאת אומרת, אם בג"ץ יפסול למשל את הסוגיה של הרוטציה ביניהם, וזאת בהחלט עילה נגיד ללכת לבחירות רביעיות, או שנגיד יפסלו איזשהו סעיף קטן של החוק נורבגי מדלג, you name it, ואז נגיד זה באמת לא עילה גדולה okay. מדי, ונבחן, במחילה ינון, משפט אחרון, פה באמת נבחן את מה שמתן לדעתי דיבר עליו, אם שמעתי בחצי אוזן, ומה שמדבר עליו במערכת הפוליטית, האם נתניהו רוצה ללכת לבחירות רביעיות, האם הוא מבין שהוא שילם יותר מדי, וזה יותר מדי, שלא באשמתו, או okay. שכמו... שתמים ונאיבי שכמוני, שנתניהו רוצה אחדות, רוצה לסגור את הסיפור הזה, אחת ולתמיד. אוקיי, תשמע, זה דבר מדהים. איך נתניהו הגיע למצב שמאשימים אותו, אם הוא הולך לבחירות, מאשימים אותו, אם יש ממשלה, מאשימים אותו. בכל מקרה, הוא יודע הכל, הוא מתכנן הכל, הוא מושך בחוטים, הוא קורא טובי קורים, הוא... מה שמגיע לא מגיע, לא בקטע רע. הבן אדם לקח את האיום הכי משמעותי שהיה נגדו בעשר שנים מאז שהוא חזר לראשות הממשלה, פירק אותו לגורמים, לא פעם ראשונה שהוא עשה את זה, עשה את אותו דבר לקדימה וגם במידה רבה למפלגת העבודה. ולכן אנשים חושבים שיש לו את התחכום הפוליטי, אין היום שחקנים ברמה הפוליטית של נתניהו כמעט, עם אריק שרון נעלם מישהו אולי... אתה חושב שבג"ץ יתערב מחר, בדיון מחר? אני חושב שכן, מכיוון שיש פה שינויים מהותיים בשיטה שלו. אגב, שמעתי את שמחה רוטמן, עזוב את השמאלנים האלה, שמחה רוטמן אמר, לדוגמה, הרוב של 75 חברי כנסת לשינויים, הוא רוב, מאיפה הם הקריצו את הדבר הזה? זה לא הבנת את שמחה רוטמן. אני חושב שלא הבנתי. אני רוצה לתקן. לא, עזוב שמחה, אני אומר לך, אני לא אוהב את זה, אני, באינטואיציה שלי, אני לא יודע מה הסמכות של בג"ץ בעניין לקבוע, להתערב או לא להתערב. אני רק אומר לך, אני לא אוהב את הרעיון שפתאום יש לי שני ראשי ממשלה. לא אוהב את זה, מותר לי, תודה. יש פה הרבה דברים, אבל אגב, ורוב הדברים האלה הם נועדו לטובת גנץ, כביכול, לוודא. לא רע. מי צייץ? מי צייץ? מיכאל האוזר טוב מגלי צהל אומר זאת דווקא כעיתונאי. אני נגד לפתוח דיונים בבית המשפט לשידור, עדיף לכולנו דיונים רציניים מאשר דיונים מצולמים. אני לא מסכים איתו, אני מאוד נהניתי מהעניין הזה. גם אני לא. שידור, זה היה היום רגע מאלף, רגע מעניין, רגע חשוב אגב, זה טוב שכולם, כל אחד יש את העמדות שלו, וברור שכולם באים עם פוזיציות. ראית מחזה שהיה לגאווה למדינת ישראל. אני חושב שבית המשפט, בוודאי בית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ, בנושאים כאלה שנוגעים לכולנו, צריך להיות פתוח לציבור. פומביות הדיון היא חלק... כשאתה אומר פומביות הדיון ואנשים איזה כמה משוגעים לדבר, עולים מירושלים, באים לאולם, אין מה להשוות, אנחנו בעידן אחר היום לחלוטין. זה לא צריך להיות רק בקורונה. שני דברים. אני מקווה שזה לא יהפוך להיות לפופוליזם. אני לא ראיתי את זה היום מצד הפושטה. אורית, שני דברים. אוי, זה מסו שם הצגה היום, בחייכם, חברים. שנייה, יהודה לב. שנייה, אגב, בשבתו כבגץ, לכן אני באמת חושב שצריך לחלק את זה לשניים. בית משפט לחוקה, בית משפט עליון, ותעשה סדר. לא צריך גם אותם שופטים. 11 שופטים שחושבים אותו דבר בכל מקום, זה פשוט הזיה. עכשיו, מה שאתם... לגבי המצולם. זה צריך להיות מצולם, ודאי שזה צריך להיות מצולם. עכשיו, מה שאתם אמרתם מקודם, אגב, הסוגיות האלה, 75 חברי כנסת או לא, זה צריך להתווכח בינינו, וזה לא שיפוטי. אוקיי? אנחנו יכולים להחליט בינינו לבין עצמנו. הסכם קואליציוני משנה את המשטר בישראל, זה כן שיפוטי. על זה דיברתי. אני יכול לאהוב או לא, שאלה אם זה שיפוטי. אז שמחה רוטמן למשל, כשאתה הזכרת אותו, הוא גם נגד ההסכם, אבל הוא אומר, זה בוודאי שזה לא שפי. זה לא שפי. מעניין. יהודה, אתה רוצה להוסיף מילה? המחוקק הרי מחליט החוק. מעניין. אוקיי, הוא לא שומע אותנו. רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. תנסו לחבר את הקשר לפתח תקווה, כי נראה לי שזה פשוט נהיה... בלומשטיין, זה בלומשטיין. קשה שם. יאללה, פרסומות ונחזור. תודה, ביי, להתראות. צ'או. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו רוצים, אם זה בסדר מבחינתכם, להמשיך בתוכנית. בבקשה. אני ממש שמח וגאה במערכת החינוך הירושלמית. אנחנו מדברים ברגע זה על 70% היענות של ההורים לשלוח את הילדים לבית הספר היום. וזה בהחלט מראה על רמת אמון גבוהה מאוד של ההורים במערכת החינוך הירושלמית. ומה שחשוב כאן זה שבאמת אני הסתובבתי בין הכיתות,
הכי מרשים מבחינתי זה שהילדים והילדות יודעים בדיוק את ההנחיות, מבינים יותר טוב מאיתנו המבוגרים איך נדבקים, מה גורם להדבקה. קודם כל, יפה מאוד שאנשים שמים את המסכה כאן על הסנטר. זה בונה הדבקה. תודה לחבריי באולפן שהצטרפו אלינו, וגם כי אנחנו לא רוצים להדביק, וזה מאוד חשוב שהסנטר יהיה מוגן. שהסנטר יהיה מוגן זה דבר מאוד חשוב, ותודה לראש עיריית ירושלים שלימד אותנו בהלכות הגנה. זה יפה. ואחרי שהתלוצצנו, 60% בלבד מההורים שיכלו היום להחזיר, אני לא מדבר על איפה שעוד לא החזירו, 60% בלבד החזירו את הילדים. כלומר, אנשים די התרגלו לזה שהילדים בבית בסך הכל. אני החזרתי. אני חייב להגיד לך שבסך הכל, זה די נוח לי שאני לא צריך לקחת אותם לבית ספר, להחזיר אותם, לקחת אותם לחוגים, להחזיר אותם, לקחת אותם לחברים, להחזיר אותם. כל היום נהג הסעות, יאללה, שיהיו בבית, יהיו במחשב, באייפד, בזה, כל היום דבוקים למסך. גמרתי את העניין, בבקשה, כן, אורי זקי. לא, אני אגיד לך משהו, סיפור החזרה ללימודים, מישהו היום העלה, שאול גרינפילד, העלה בטוויטר שגם במלחמת המפרץ, זהו זה, שעכשיו גם חזרו באחד מהערוצים המתחרים שלנו, בתאגיד, עשו סקטש על זה, איך אף אחד לא יודע מי חוזר, מתי חוזר, למה חוזר, איך חוזר, כנראה שיש דברים שבישראל נשארים אותו דבר. תשמע, להגיד ביום שישי, שביום ראשון, להגיד לראשי הערים, אתם עושים קפסולות וזה, אתם צריכים לעשות את זה במהלך סוף השבוע. אבל אמרו להם בהדרגה עד יום שלישי, למה לעשות פייק ניוז? למה לעשות דרמות מכל דבר? ולכן, ראשי הערים הגדולות בישראל, חוץ מירושלים, לא החזירו את התלמידים היום. בסדר. 100%, נכון, 100%. עכשיו, כל החזרה עכשיו, אני חייב להגיד, כאילו יש פה מעבר מאוד חד מהגבלות מאוד רציניות, ליאללה, וכבר זה. חיבוקים. כן, והכל, ועוד רגע. משגעים את הציבור. משגעים את הציבור. הציבור כבר לא יודע להגיד. יש את אלה שמראש לא חשבו שההסגר הזה, אז לדעתי כבר אם יהיה משהו, יהיה קשה מאוד להחזיר את האנשים, כי כבר איבדו את האמון. מצד שני, אנשים אחרים שמפחדים, ואולי... אתה החזרת את הילדים לבית ספר? כן, החזרתי את הילדה. איך היה להם? תראה, אצלנו זה בעיה, כי הילדה היא בכיתה ב', אז היא יכולה לחזור, אבל הילד בכיתה ה', אז הוא לא יכול לחזור. כן. אז אין מה לעשות, ואז אנחנו חזרנו כהבעת אמון. אבל אתה מרגיש שיש בלגן, או שהייתה בפוקוס, כי ידעת מה קורה. הילדה חזרה עם אותו סיפור כמו שלכל הילדים. לא עשינו כלום, אני לא יודעת מה היה, קצת שיחקנו וחזרתי הביתה. זה מה שהילדה אמרה, זה מה שכל הילדים חוו. אבל צריך להביע אמון במערכת. וזהו. לא, כי הייתה איזה אווירה, אתה יודע, באולפנים. אני יצאתי מהשבת, ראיתי את האולפנים. בלגן, דרמה, כאוס, כל היום כאוס, וכל הדבר הזה. די, תשחררו! זה כי אין תקשורת בכלל בעולם המערבית. יש מערכת שעושה היסטריה ודמורליזציה. זו התקשורת הישראלית, אז לא צריך להתרגש. בסוף צריך להביע אמון, אמון בסולידריות חברתית. אנחנו יוצאים, בעזרת השם יוצאים, ממשבר שלא היה כדוגמתו באנושות אי פעם, כן? דבר כזה, ועכשיו לדעת אנחנו צריכים... ברית פה זה, אל תתחיל עם נתניהו, ימי הביניים, הארץ. גם השפעת הספרדית שגבתה מיליוני הרוגים ומתים, לא כמו היום, אבל דבר כזה כל כך ויראלי, התגובה היא חסרת תקדים, אגב. זה היה משהו שהוא שונה. התגובה היא חסרת תקדים, מאוד יכול להיות שבגלל שזה התחיל בסין, התגובה הייתה מאוד אקססיבית. גם... בישראל היה פוליו, שאנשים עד היום נכים, פוליו. והרבה יותר רציני מזה, והיה מאוד מדבק, וזה... כן, אבל התופעה הזאת, שאתה רואה את העולם כולו נדבק, זה נכון. זה משהו שונה. בגלל אחד הנושאים שגדי טאו וכל הסונים, בגלל הגלובליזציה, בגלל שכל אחד רואה מה השני עושה, אומר, רגע, נשנה את... זה לא בהכרח אומר שזאת המגפה הכי גדולה שהייתה פה, ממש לא. לא, נכון, אבל ההידבקות הכי מהירה שהייתה אי פעם ברמה כזאת גלובלית רחבה, מסין לשוויץ, להולנד, לאיטליה. שהעולם גלובלי, וגם כזזים בתוך... גם כאן אנחנו רוצים לעשות את הדברים בשום שכל, בזהירות ובאופן מדורג. מה שחשוב לנו בסוגיית הקניונים זה שיהיה לנו בקרה על ניטור מי נכנס, מי יוצא לקניון, כדי שאם חס וחלילה יהיה תחלואה או חולה מאומת בתוך הקניון, נוכל לעשות מה שנקרא סגירה מהירה של שרשרת ההדבקה ולמנוע המשך תחלואה. לצד זה אנחנו מבקשים לבסט את הכניסה לקניונים ככה שלא יהיה כמות אנשים גדולה כדי למנוע התקהלויות, כי אנחנו חוששים שקניון זה מקום שמועד להתקהלות ולתחלואה, ולכן אנחנו נזהרים מקום כמו קניון.
טוב, תראו, היום מישהו פרסם, לא יודע אם ראית מאמר בארץ על זה ששוודיה צדקה, שלא נכנסה להיסטריה, בעצם לא סגרה את המשק שלה, לא הפסידה מיליארדים, או עשרות מיליארדים, או מאות מיליארדים, והגרף גם אצלה ירד. מצד שני, אין מה לעשות, ספרד זה ספרד, ואיטליה זה איטליה, וניו יורק זה ניו יורק, וראינו מה קורה. האירוע הזה הוא לא כל כך ברור, אני חושב, עד עכשיו, מה הסיפור, מה בעצם, מה קורה פה. אבל אמרתם יפה מקודם שקשה לקחת את הגלגל אחורה. אנשים בקניונים אומרים, רגע, איקאה פתחו, אז מה ההבדל בין איקאה לקניון? נכון. ברמת הגודל, הקילומטראז' ואנשים שמתקהלים. ולכן יכול מאוד להיות, אגב, קניון... או לבית כנסת. או בית כנסת, למרות בית כנסת יותר קטן. עכשיו, קניון, אתה כן יכול לספור כמה אנשים נכנסים וכמה אנשים יוצאים. ואגב, רוצים לשים אפליקציה לאנשים שנכנסים לקניון. אני בעד לך. בתור שמאלני אתה חייב להתנגד לזה עכשיו. למה? לאפליקציה שיגידו לך איפה היית בתוך הקניון. אני בתור שמאלני הורדתי, אני מתנגד מאוד למעקב של שבק. יש הבדל גדול. בוא, כולנו חשופים למעקב של גוגל, כן? אין מה לעשות, זה חלק מהעניין. אני גם הורדתי מיד את האפליקציה של משרד הבריאות. אפילו שיניתי את האזור של הטלפון שלי בשביל זה. אבל מעקב שבק זה דבר שהוא לא צריך להיות, ואני שמח. גם אם הוא מציל חיים. שוב, הוא כנראה כבר לא מציל חיים. חצי מהחולים השב"כ איתר אותם. אפשר לאתר אותם גם עם חולים אחרים. חצי מהחולים שב"כ איתר אותם. ולכל הפחות שזה יהיה בבקרה של הכנסת. ולכל הפחות שזה יהיה בבקרה של הכנסת, ולא יהיה על ידי ממשלה, כי ממשלה עושה את זה פעם אחת ככה, ולך דע מה יקרה אחר כך. גם... אני אגיד לך משהו. בגדול, מי שיכול, יש לו גישה לשרתים האלה, זה למדינות. למדינה יש באמת, יכולה להגיע לך לוואטסאפ ולראות מה אתה מדבר. זה מדינות. בעיה בישראל שיש פה כזה דיפ סטייט, וכאלה סוכניות משפט מפחידות. משפט? שאני די חושש שהמידע יזלוג דווקא לשמאל. לשמאל. נו, אז הימין בפרנויה, השמאל בפרנויה, וכולם פה בפרנויה, שבסך הכל רוצים להציל פה אנשים, ולעשות עליהם מעקב כדי להציל אותם מקורונה, והוא בפרנויה, והוא בפרנויה. אלה יעקפו אחריי, ומי רוצה לדעת? גוגל, פייסבוק, כל אחד, אינסטגרם, אני יודע איזה אפליקציות יש לכם. לדעת עליך כאלה דברים, זה צריך להפחיד כל אחד בלי קשר אם הוא שמאל או ימין, בטח לא עם קונספירציות של שמאל ובולשיביקי, אי אפשר להציל אנשים פה במדינה הזאת, מרוב פרנויות. בין זה ראש הממשלה החלופי גנץ. טוב, רבותיי, הפסקת פרסומות, נחזור אחרי זה עוד פעם. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בואו נמשיך קצת, עוד קצת פוליטיקה על בנט וימינה, לאן זה הולך? בבקשה. אנחנו לא תחת רושם שנלחמים עלינו שנהיה בממשלה. אנחנו רוצים להיות בממשלה. באנו לפוליטיקה כדי להשפיע. מאשימים אותנו שאנחנו רוצים תיקים משמעותיים. אני מודה באשמה, כי מעניין אותנו להשפיע. אני אומר עוד פעם, אני באתי לפוליטיקה, אני וחבריי באנו כדי להשפיע לאור ערכינו. הממשלה שתקום ככה או ככה היא לא תהיה קלה עבורנו בכל כך הרבה רמות. הוועדה למינוי שופטים עבר לידיים של השמאל מלא מלא. כל הזמן מדברים על בגץ, אבל שוכחים שתחת בגץ, תחת שופטי עליון, יש גם שופטי מחוזי, שופטי שלום, שם אין את הווטו הזה, והמשמעות היא שניסנקורן ימנה מאות שופטי שמאל. אוקיי, טוב, הקרב על הכניסה לקואליציה בסיאו, מה אתה אומר? קודם כל, אני מכיר המון אנשים מתוך המחנה הציוני דתי שמאוד מתוסכלים מהדרך שבה ימינה מתנהלת כרגע. למה? כי הם חושבים שהם טיפה איבדו את הצניעות, ולפני כמה הסתמסתי עם מישהו שהוא דיבר עוד הרבה יותר חריף ממני, והוא בא מבפנים. שמה העניין? טיפה, בוא, אם אתה עבד לגוי קדוש, אתה צריך טיפה להוריד את הראש ולהיות צנוע יותר. אוקיי? הם צריכים להיכנס לממשלה. מה זאת אומרת? אני חושב שההתעקשות, גם הוא אומר, נפתלי אומר, ואני מכבד את נפתלי, תיקים גדולים, וזה, שייכנס מתחת לאלונקה, שיסתדר עם מה שיש. תראה, גדעון סער היה שר, היה מועמד להחליף, היה בפריימריז נגד נתניהו, עכשיו הוא שר כל חבר כנסת, והוא מחוקק כמו אריה. הוא ירד טיפה ברמה, והוא עובד, וכולם בינתיים מוחאים כפיים, ונותן גיבוי מלא לנתניהו. אבל הוא גם מחוקק, הוא איש רציני. נפתלי יכול לקחת תיקים טיפה יותר, פחות רציניים, בינוניים,
ולעשות מהם דברים גדולים. אני גם קיבלתי את אם תרצו ככה, והבאתי אותה לככה. סתם כדוגמה. בוא, קח טיפה פחות, כנס מתחת לנו. בוא, נהרס את אדמור, בוא נהרס שובה לעכשיו בבית. תציל את המדינה. תיכנס מתחת לנו כמה, הבעיה. נראה לי זהו, נראה לי... לא, בסדר, העיד על עצמו. כן, בבקשה. תראה, אני לא יודע, אני אין לי איזה עניין מיוחד שימין היו בתוך הממשלה, כן או לא, זה לא כל כך מטריד אותי. בסדר, אבל בכל זאת אתה מסתכל על מה שקורה. זאת ממשלת ימין, נכון. אני חושב שבנט, אם ייקח את תיק הבריאות, גם כתבתי את זה, אמרתי את זה גם פה. לא נראה שנתניהו בעניין לתת לו את תיק הבריאות. לא, בדיוק לא. ככה נראה, הבנתי הערב שנתניהו כנראה מגיע להסביר. מה זה משנה? שיקח את תיק ירושלים ויעשה ממנו לתפארת העם היהודי. אני חושב שאני שומע לפחות מובילי דעת קהל בציונות הדתית. אני חבר בקבוצת הטלגרם של גדעון דוקוב פה, של הדוסים. אני רואה שם הרבה אנשים אומרים, אם הנה צריכה קצת זמן להתנתק מהצל של נתניהו באופוזיציה, יכול להיות שזה נכון, אני... אבל מה משנה? מה הרעיון? מה משנה? מה הרעיון להיות באופוזיציה? אני גם לא מבין, וגם מה זה משנה? מה משנה, נתניהו או החברה הישראלית? נתניהו או מדינת ישראל? לא, אבל למה להיות באופוזיציה? מה הקטע של להיות עכשיו באופוזיציה? אני גם רוצה להזכיר לכם שני דברים. יש פה גזרות כלכליות בדרך, כנראה מאוד קשות, וגם יש את תוכנית המאה. אלה שני דברים שמחייבים את כולם להיכנס מתחת לאלונקה. אם אתה נבחר ציבור, תשמור על הציבור. עכשיו, אנחנו לא יכולים לאפשר בגזרות כלכליות שיהיה פה גושים של אוכלוסיות שירגישו שידפקו אותם. בסדר, מעניין אותי שאתה חושב כמוני, אני אמרתי את זה, הילד רצתה להרוג אותי. מה, אתה לא מבין את זה, הכל שמאל, הכל זה, הכל זה. אין לשמאל, ממשלת ימין ובחינה אידיאולוגית, לא, לא, בתיק המשפטים הוא אצל השמאל, זה פגיעה, זה משמעותי. אצל השמאל, יש שם את קטי שטרית וצביקה האוזר בוועדה שהוא דיבר עליה כרגע. הדבר היחיד שלא יהיה זה הקשר אולי פלילי שהיה בין הילד שקד לבין אפי נווה. אוי, נו, באמת. זה הדבר היחיד שלא יהיה. פלילי. איך הגעת לפלילי? כי האיש הזה הוא איש פלילי, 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 פלילי. עוד התפעו אותך על זה, אגב. מי, אפי נווה? אולי לכאורה. אבל לא הילד. לא, אבל איך הגעת לפלילי, נו, באמת. מכיוון שהיה שם עניין של ההתפקדות לבית היהודי וכל דברים האלה. לא יודע אם חקרו את זה, לא יחקרו את זה. זה, לא, הכתבת, זרקת פלילי. היה שם משהו מאוד מאוד בעייתי, וזה הדבר היחיד שהיה שם. זרקת בוץ, נדבק, לא נדבק. זה מה שנתן לילד את הרוב הזה בוועדה. לא שום זה, עדיין יש שם גם הפללה. רק את שימין ואבי ניסנקורן. אגב, מה שאתה עושה עכשיו זה גם הפללה של הפוליטיקה. אוקיי, טוב, זאת הייתה... היית בהפגנה אתמול? למה אתה לא הולכת? כי אני עם רחל ותמי מחוקקת בכנסת, איך אני אלך? אבל אתה מזדהה עם ההפגנה. אתמול בעצם זה לא היה, זה המוצא שלי. אני, בוודאי שאני מזדהה עם ההפגנה, אני מאוד מאוד מוטרד ממה שקורה פה, עם העובדה שאלף, 62 מנדטים לא קיבלו את הסי שלהם, שאמרו שנתניהו צריך להפסיק להיות ראש ממשלה, שמשנים פה את שיטת המשטר בישראל, שנותנים לנאשם, למרות שהוא לא קיבל רוב הציבור, להיות ראש ממשלה, בוודאי שאני מוטרד. בסדר, אבל זה ההליך הדמוקרטי, היו בחירות, והיו קואליציות. ההליך הדמוקרטי, נתניהו הפסיד. בונים קואליציה, עושים הסכם קואליציוני. אוקיי, הוא הפסיד, אבל הוא עשה הסכם קואליציוני. אני לא מבין את הטענה, כאילו, אומרים, הוא חותם, מה הטענה? מה זאת אומרת? בגלל שבני גנץ... מה אתם רוצים? מה למען השם אתם רוצים? אנחנו רוצים שתישאר פה דמוקרטיה חזקה. אבל יש אבל זה הליך דמוקרטי. אתה שומע, אתה שומע אותו, ככה נשמע את הממשלה של היום. אבל יש פה הליך דמוקרטי, אדוני. יש פה הסכם קואליציוני. הסכם קואליציוני שאנחנו מפגינים נגדו. בסדר, אבל יש הליך משפטי בבג"ץ. אסור לי להפגין? לא הבנתי. בסדר, אבל אני מבין. הטענה, מול עבדו ביום חמישי נדמה לי זה היה, בשורות ישרות פלס, כמו שורות גרמניות, כן, עמדו עם חולצות שחורות, הנה אנחנו רואים את התמונות, ועם ידיים מאחורי הגב, מסכות שחורות על הפנים. אני אוהב את המחאות יותר. לא, תסביר לי מה זה הדבר הזה. אני אוהב את המחאות שלי יותר עם בלגן. בלגן ישראלי בריא, זה טוב. אני לא יודע, לפחות הם לא צועקים איזה שם של מנהיג, הם צועקים דמוקרטיה, ערך שנים. אבל אתה יודע, אתה יודע כמה אנשים נרצחו בעולם? מיליונים, עשרות מיליונים בשם השוויון? אז גם בשם הדמוקרטיה אפשר לרצוח אנשים. אני לא יודע מה, באמת, שוב, אני אוהב את המחאות שיותר בלאגניסטיות. אני מנסה. אולי בגלל הקורונה אנשים קצת נהיו יותר מדי מקפידים ואני לא יודע מה. עזובתי מהתמונות האלה, זה לא נראה הכי... אתה יכול לגנות את זה, זה בסדר, אורי. תגנה את זה. לגנות, מה הם עשו? הם צעקו דמוקרטיה בסדר מופתי. אגב, רק נחשוב. זה לא הסטייל שלי, זה הכל. רק נחשוב מה היה קורה, כן? איך אתה היית מגיב ורועד ככה. נכון. אם תנועת אם תרצו, עם אחוזות התחלת היפות שלה, כן? אם הייתה עומדת ככה, הייתי מוטרד מאוד. ברור. נכון. מה שמטורף... כי יש עוד דברים למה שאתם נראים. שאהוד ברק, שיומן את מחאת הדגלים השחורים, הוא גם אמר שאם שופטי בג"ץ לא יחליטו נכון, אז זה יעבור, האחריות תעבור אליהם. ועכשיו אני רואה את המצדים הפשיסטים, הבולשיביקים האלה. חבר'ה, אתם לא מפחדים? כאילו, באמת, כשאתה מדבר על דמוקרטיה, כשאתה מדבר על מדינת ישראל,
וככה מעמידים פה מיליציה של חוצות שחורות. זאת הסכנה. ואני אגיד לך את האמת, המחנה הלאומי לעולם לא היה עומד ככה, כי אנחנו מחנה בונה. זה לא נקרא לבנות... אגב, בוא נזכיר את זה שהיה אתמול גם הפגנה. הייתה אתמול גם הפגנה בכיכר הגורן, לא שמעתי עליה. לא שמעתי. אני שמעתי עליה יפה מאוד, שמעתי מה הם צעקו למפגינים האחרים שם. איך הם צועקים לאנשים שם, בחייך. ימני מדבר באולפן, לא נהוג להפריע לו. אני את המכיר לא ברוצה 12. לא חלה עליי הכלל. אבל תשמע, בוא, בסוף, כשאני מסתכל על הבונקר התקשורתי, שימין פה חוטף, לעומת השמאל, זה הרי באמת חסר פרופורציות. אבל גם משגע אותי שאתם, כאילו ההומניסטים, לא אומרים, רבותיי, מספיק. מספיק על מה? מספיק על זה שיש פוליטיזציה בבית המשפט, ומספיק שעושים פה מיליציה. אורי, אני אגיד לך מה, לא, אבל אני באמת אגיד לך, אני לא מבין מה המחאה, אני לא מבין מה המחאה, מה רוצים? אני שומע את האנשים שהם אומרים, חטפו את הדמוקרטיה, יש פה הפיכה שלטונית. איזו הפיכה שלטונית? אני אסביר לך, אנשים מוחים, מכיוון שהם נתנו את הקול שלהם למפלגות, שהתחייבו לא ללכת עם נאשם בפלילים, כי הם חושבים שזו פגיעה חמורה בדמוקרטיה, ולא רק בגלל זה שהוא נאשם, אלא כל מה שהוא מייצג, שמתן פה מייצג בצורה מאוד טובה, הוא אומר בעצם את האידיאולוגיה של נתניהו ומשפחתו בתקופה האחרונה. אנחנו חושבים שסכנה אמיתית לדמוקרטיה. באו אנשים, זה התחיל עם האוזר והנדל, עבר לאורלי לוי, ואחרי זה הלך לנציג של... מצייץ. מצייץ, דינה דיין שלנו צייצה, והיא כותבת, אוי לא, אורלי לוי אבוקסיס, מישהו מתכוון להתנצל, זה היה לכותרת של פומפאו. מקור נגיף הקורונה במעבדה בוואן. וואן אומרים, וואן, איך אומרים? וואן, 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 וואן. אוקיי, מזכיר המדינה האמריקאי, טען, טוב, בסדר. בקיצור, וכשאורלי לוי אמרה את זה, באמת כולם אמרו, היא מגזימה, היא מגזימה, ועכשיו מינו גם פומפאו אמר את זה. אני אגיד לך, פומפאו גם עמה. מעניין. אני אומר, פומפאו גם עמה, הוא בא בשביל לחפות על המחדלים הגדולים של הנשיא שלו, שהביאו להתפרצות המטורפת בארצות הברית. אז מה הוא קבע את זה, פומפאו? לא יודע. הוא קבע. חקירות. הפנטגון בודק את זה. זה לא היה דוח. לא יודע, זה נשמע לי קצת פוליטי. באינטואיציה אחרת, אם היו הוכחות, היו הולכים על זה בכל הכוח, לא? יש מלחמת סחר מאוד גדולה בין ארצות הברית לסין, וזה נכון. זה ברור. עכשיו, יש הרבה תהיות לגבי... עזוב גם, זה לא רק סחר. נגיף הקורונה. זה נהיה פה מלחמה. הקורונה בדיקה בסין. נשאלת שאלה, איך באמת נגיף הקורונה מסתגל לאקלימים שונים כל כך מהר? תשמע, זה ש... נו, באמת. לכן יכול מאוד להיות שזה נעשה במעבדה. זה שעיר להזזל. לא, ברור שיכול להיות. נו, באמת. השאלה היא משוכחות. אין שום הוכחות. היום שמעתי אפידמיולוגית אומרת שאין לזה שום סיכוי שזה מהונדס. שאין סיכוי שזה מהונדס. פומפאו, בשביל ממשל טראמפ, צריך שעיר להזזל, לחפות על המחדלים שלו, בשביל להגיד, הנה זה הסינים, זה לא טראמפ, זה הסינים השמים, זה כלי באיזה מלחמה או משהו כזה. אגב, רוב מדינות ארצות הברית עכשיו יוצאים גם לשגרה. יוצאים מהסגר. יופי. ניו יורק נמצאת באמת בגראונד זירו של המחלה. היא רבותיי, יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה, כמדומני לערב, ואנחנו מיד חוזרים. טוב, צ'ירו מעדכן אותנו בטוויטר ששם המשחק שדיברנו עליו מקודם בעולם הווירטואלי של הילדים זה מיינקראפט, כן, לבנות את הקונסטרוקציות, מיינקראפט. מיינקראפט בונים, וזה מה שעשו היום בבגץ. בנו עולם וירטואלי, בונים, ופלדמן בונה עולם וירטואלי, ובתוך עולם וירטואלי פוסלים את ראש הממשלה, ופוף, הכל קורס. יפה, רבותיי, ממשיכים. הנה הם זוכי פרס ישראל לשנת תש"פ. פרופסור דני זמיר, חקר החקלאות. בתחום חקר הכימיה זוכה פרופסור יוסף קלפטר. פרופסור ורד נועם, קלת פרס ישראל בחקר התלמוד. פרופסור בנימין זאב קדר זוכה בתחום חקר ההיסטוריה הכללית. בתחום האומנות הפלסטית זוכה הגברת שרה ברייטברג סמל. הרב יעקב אריאל, חתן פרס ישראל בתחום הספרות התורנית. בתחום חקר מדע המדינה יחסים בינלאומיים זוכה פרופסור אברהם בן צבי. חתן פרס ישראל בתחום חקר הרפואה פרופסור גדעון רחבי. פרופסור אבישי ברוורמן זוכה בתחום מפעל חיים תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. וחלת פרס ישראל הגברת נעמי סטוצ'ינר זוכה בתחום מפעל חיים תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. אורי זקי, תתחיל אתה. מה יש לי להגיד? אני לא אוהב את זה. אני חושב שהבחירה בפרס ישראל, ואגב, יפה שדרי, ראיתי כתוב את זה פה במסך, גם אמר ערבים,
ראוי שפרס ישראל... בסדר, אומרים ערבים בשביל שהשמאלנים יקשיבו, אז אומרים גם לערבים. אוקיי, אז הוא תפס אותי, אגב, אני גם מזרחי, אז אני, הוא תפס, גם היום רק מזרחי תופס, ואני חושב שזה נכון, ראוי. הפרס ישראל, בטח אגב למפעל חיים, צריך להיות משהו שהוא נותן את הפסיפס הנהדר של החברה הישראלית. שמעתי את בר אשר... תסביר לי מה קרה פה. אני צריך להסביר את זה? משהו קרה פה לא טוב, מה שקורה בהרבה מאוד דברים. תסביר לי את זה. האשכנזים יותר חכמים, או שזה יד המקרה, או שזה הסללה, או שזה, או כל... שזה קומבינות, כל או כל... שזה... מה זה? בוודאות שהם לא יותר חכמים. לא, זה ברור שלא. יש בחברה הישראלית, יש הסללה בוודאי. הסיבה שיש הרבה יותר פרופסורים ומרצים מה... מהשמאל. לא, קודם כל מאשכנזים, מאשר מזרחים, היא לא בגלל שיותר חכמים, אלא כי יש הסללה של מזרחים למקומות אחרים, וגם איזושהי... לא, אבל אולי יש פה עניין תרבותי, שהאשכנזים הגיעו מתרבות המערב. נו, באמת. שהיה, לא, מה זאת אומרת, איך האקדמיה... לא, עזוב, לא משנה. אנחנו מדברים דוגרי, אנחנו לא רוצים לחתוך. איך יכול להיות שכל האקדמיה היא, נגיד, ב-90% אשכנזים? אז אני לא חושב שזה משהו שקשור לתרבות, הרבה פעמים התרבות המזרחית. תרבותי, אני לא מדבר גנטי DNA. עניין תרבותי של הגיעו מ... אתה תיקח אחורה את הפרופסורים האשכנזים, אתה תראה שהם הגיעו מאיזה שטייטל ושום עיר, לא כולם הגיעו מווינה או מברלין. זה ברור. הרי כשהיהודים ממזרח אירופה הגיעו לגרמניה, השפילו אותם שהם אוסטיודן. נכון, ואתה תראה את זה מצד אחד. זה ברור, כן. והרבה מאוד, העיראקים. ועדיין. ועדיין פה כל פולני או רומני. והמרוקאים. והמצרים וכל זה הרבה פעמים היו... אז תסביר לי את זה. אז אני אומר שוב, אני חושב שזה לא, ממש לא קשור... איך האקדמיה כולה אשכנזים? יש פה אלמנטים של גילדות, של אנשים ש... כן, זה משחק תפקיד, שמשפחה זה דבר שאדם משחק תפקיד במדינת ישראל. אי אפשר להתעלם מזה. מי שמתעלם מזה... לא, אבל במקור של האקדמיה הישראלית הייתה... היא נולדה אצל האשכנזים. מדינת ישראל לא נולדה אצל האשכנזים. אני לא אומר שהכל, זה הכל איזה מין קונספירציה או משהו כזה. אני אומר, יש דברים שאנחנו צריכים לראות מה טבוע בנו. אתם סתם יפה מאוד. מה טבוע בנו? האם כל אחד צריך לשאול את עצמו, האם שהוא רואה שם מסוים, כולל מזרחים בעצמם. אתה יודע, הקומר ג'סי ג'קסון... שמעדיפים את האשכנזים. הקומר ג'סי ג'קסון היה אומר, כשאני רואה שחור בלילה, בחושך, אני חושש. יש בכולנו מידה של, איך נגדיר את זה, דעה קדומה. ואנחנו כולם, מי שמעיין... והדעה הקדומה היא שמעדיפים את האשכנזיות על המזרחיות. האשכנזי נתפס, כמו שאמרת קודם, הערבי, משהו יותר, יותר, כן, אני חושב שכן, זה דבר שהוא טבוע בנו. אני חושב שיש שיפור אדיר, עדיין צריך להבין שזה דבר שהוא קיים. אגב, ומה שאומר לגבי הערבים גם נכון. אגב, אני חושב שיש היום יותר זוגות מעורבים, או עלייה חדה מאוד בזוגות המעורבים במדינת ישראל. אני לא בטוח זה נכון, זה תמיד 30%. אשכנזים מזרחים, אני חושב שאנשים כבר, בדור שלנו לפחות, הרבה פחות שמים לזה לב. הלוואי. הלוואי, סטטיסטית לא בטוח זה נכון, הלוואי זה נכון. זה לתחושתי בכל אופן. אבל עדיין אנחנו נמצאים בתוך מסגרות שהן, תראה, אתה מסתכל בכל מקומות, לא כל, אבל בהמון מקומות אליטיסטיים, כשאתה מסתכל עד ל... אתה יודע, אמרנו אקדמיה, בית משפט, פרקליטות, לא יודע מה, תיקח חיל אוויר, טייסים, אני לא יודע איך זה היום בסיירות, אני כאילו... חיל אוויר כבר היו, חיל אוויר כבר היו כבר... היה טעות של ש"ס, אני זוכר, כשהוא נבחר, אז אני לא זוכר מבשס אמר, אני רוצה שהשם מזוז יהדהד במזרות... נו, מה קיבלנו? תבין, אז המזרחי חייב להיות יום כן... שיהיה נאמן לשבת, שיהיה נאמן לשבת. מזוז, תוניס. נשים כל כך יפות, הקטע של הלילה, שגורם לי לקפות, שתבוא מתוך הדלת, מה שכיוונתי בתפילות. אתה בא לי בלילות, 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 כמו אלף... טוב, מפרס ישראל אנחנו עוברים לטקס המשואות. היה טקס מאוד מרגש, מאוד יפה, ובאמת, איך קוראים לה, רינה אביטבול, זה היה מדהים, ועידן רייכל, והכל, היה מאוד מרגש. ונועה קירל. רגע, עידן רייכל, שמעת אבל את הרב אבינר שאמר שהוא לא ראוי לזה בגלל שהוא נשוי לגויה. שמעתי. אוקיי, עכשיו... אז אני שמח שאתה לא מקבל את זה. לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. אני נגד התבוללות, אבל זה לא העניין עכשיו. נכון, יפה. בסדר. מה שאני רוצה להגיד, בסוף עושים... אפרופו, ריקלון ואני היינו השבוע בקבר רשב"י, ואתה יודע, יש את העניין, מה זה כל פולחן הקברים, כל העניינים וזה, והתפללנו שם, כן, התפללנו בקבר רשב"י, ואז כאילו דיברנו, נזכרנו, שיומיים קודם, הציונים, כולנו, רוקדים על הקבר של הרצל. עכשיו, עושים, בסדר, עושים טקס על הקבר של הרצל, שזה גם קטע. צריך להבין, זה קטע, עושים על הקבר את הטקס שלנו של יום העצמאות, שזה נחמד. אז כמו בהר מירון או לא כמו בהר מירון? לא, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל עושים על הקבר. חד חגיגה. אני מדבר איתך עובדתית. עובדתית עושים את האירוע על הקבר של הרצל. כן. בסדר? יפה. אבל...
תגיד לי, הוא לא מתהפך בקברו, כאילו, מה זה הדבר הזה? אין יותר מועדונים, שיר על פאוט של נועה קירל, אני מבין, טקס יום העצמאות, קצת יותר מכובד, לא? אני חושב שהרצל כל כך שמח לראות את ישראל איך שהיא נראית היום, ואת החגיגות האלה, בתור אדם שהיה כל כך ליברל ופתוח, איזה יופי. אגב, אני מת על נועה קירל, שהיא כזאת זמרת מוצלחת, אתה יודע שיש לה קהילה אחת והיא יכלה לא להתגייס? ביום היא חיילת. אבל תגיד לי, אלה השירים לדעתך שצריכים להיות בטקס יום העצמאות, על הפאוץ' ועל אין יותר מועדונים? זה יום העצמאות של מדינת ישראל? לא אומר לך שזה צריך להיות 70 שנה ים השיבולים, אבל קצת אתה יודע... היית הוויכוח הזה על הלאש עם אשתי, באמת, איזה מוזיקה נשמע עכשיו? וזאת שאלה טובה, אם זה ערכי או משהו שמשקף את הפופולריזציה של הרדיו של היום. לא יודע, אין לי תשובה. אני לא יודע, אני... צריך יותר איזון. תשמע, מסכים עם מתן, זה כבר זה, שהרצל כליברל, בסופו של דבר, מהטקס וכל זה, הוא אומר, וואלה, מדינה נורמלית חוגגת וכל זה, זה דבר טוב, למרות כל מיני בעיות שיש כרגע שלדעתי, הרצל לא היה כל כך שמח. גם נועה קירל, אני באמת, זה, כן, אם אומנית... לא הפריע לך. לא, לא הפריע לי, אני, לא, ממש לא הפריע לי. הפריע לי רק שאלה הלכתית. שאני מזמין את הצופים שלנו לענות בטוויטר של ה... אם כהן מקבל את להשים משואה, הוא יכול לבוא לשם? זה לא בית גברות נחשב? איך זה עובד? אין לי מושג. בטוויטר. יאללה. וואו. תסמין, יאז לא שיר. מישהו, יש פה איזה ילד שעבד. אני רוצה לדעת איפה אבי ניסן כהן. אבי ניסן כהן, מישהו שומע? הורסים פה, כולם יורדים על מערכת המשפט. אוחנה, שר המשפטים הזמני שבא לחבל במערכת המשפט, מתכסח עם מנדלבליט. אתה, שר המשפטים המיועד, איפה אתה? ניסן קורן, הרי אמרת שנכנסים לממשלה בשביל להציל את הדמוקרטיה. לפחות תעשה את הדבר הקטן הזה, דבר, תגיד משהו. חברים, אנחנו כבר מקיימים שש הפגנות ברציפות, כולל שיירות של זעקת העם. מול בגץ, מול מה שהם עושים, והמון אנשים שואלים אותי אחרי זה בוואטסאפ, איך מצטרפים. אז כנסו לרשת החברתית, תראו איך מצטרפים, תחשבו אפילו אם תרצו ככה בגוגל, ותראו, תצטרפו למחאות החשובות האלה, ומילה לנבחרי הציבור. אנחנו לא נעשה בשבילכם את העבודה. מי שלא יפעל לאיזון בגץ, לא יהיה נבחר ציבור יותר. אוקיי, טוב, רבותיי, תודה. רק כותב לי מישהו שבשוודיה יש 265 מתים לכל מיליון תושבים, מול ישראל שיש 26. אז צריך לזכור ששוודים אולי כאילו לא פגעו בכלכלה, אבל יש להם הרבה יותר הרוגים, ופה זה היה יכול להיות הרסני, והרבה מאוד אנשים זקנים היו הולכים לעולמם, והיינו מבקים את זה, אז לכל דבר יש מחיר, וכמובן צריך לקחת את הדברים בפרופורציה. תודה רבה, מתן פלג! תודה רבה, תודה רבה, אורי זקי! תודה רבה ליהודה שלזינגר שהיה איתנו בביתו בפתח תקווה, ותודה רבה לכם, אנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 9, עד אז אחרינו יהיה בועז גולן עם האולפן הפתוח, ביי, להתראות.